איזה טירוף, תראו כמה. תראו כמה דגים. אבל אי אפשר לדוג. איזה יופי. איזה יופי. אגם טנו. בואו נראה אם הם אוכלים. פירנות. תראו כמה דגים, מאות וגדולים, כל אחד איזה 400-500 גרם. איזה יופי. כמו שאמרתי, אני בלי חכה. דג של 70 סנטים. איזה דגים, יש פה דגים ענקים, אבל אני בלי חכה. ותראו איפה אני, צפון איטליה, סרמיוני. יש פה דגים, חבל על הזמן. הכי קטן שראיתי עד עכשיו היה בסביבות 50 סנטים.